ציון רבנו הקדוש, בזמן הפסקת חשמל אנשי שלומנו לומדים, מתפללים בציון הקדוש במעט האור שהגנרטור נותן, גנרטור הקטן שעובד בקושי. מי שרוצה לזכות להאיר את הציון, להחזיר את האור גם בשעות של הפסקת חשמל, שהציון יהיה מואר כרגיל ולא ירוגע שעה. הפסקת חשמל יהיה אור חזק בכל מתחם הציון, שיוכלו ללמוד ולהתפלל ביישוב הדעת, הזמן לתרום. בקישור שלפניכם ימלא השם כל משאלות לבכם לטובה, כל הישועות ברוחניות וגשמיות. Bit of kosher money. It's in the rice. Gets the oven. Then money also kosher money.